ישראל. אתם מאזינים לשרון גל. אור חדש עולה בוודי ומציף את הקירות. אהבה לא מאוחרת, מפציעה מזדקף כי ענפיו עוד נותנים פירות. טוב, מה שאתם שומעים עכשיו, לדעתי שמענו כאן את דפנה הרמוני, את עוזי פוקס, גבי ברלין, נכון דודי פטימר, חוקר מוזיקה עברית? נכון, שרון, שלום, וגם את אופירה גלוסקה, חורשת הקליט. וזה שיר חדש שיצא אתמול לכבוד ותיקי אומני ישראל שחברו יחד כדי לעשות את אין עתיד עם אין נבר. נכון, זה פרויקט שנועד כדי להשמיע את קולם הנעלם של האמנים הוותיקים. קיבצנו לאולפן אחד נורית פלט קירשטיין שכתבה בלחנת השיר, יאיר סטאבי שאיבד אותו, ואנוכי שיזמתי. קיבצנו אמנים לאולפן, 15 אמנים, שכל אחד יש לו זכויות בזמר העברי, בשנים כאלו ואחרות, ויחד הם קליטו שיר שבא להגיד שעדיין יש להם מה לתת, גם אם הם אינם צעירים מי יודע מה. עדיין יש מה לתת, רמי דנוך מצלילי אהוד, להקה שקמה כשנולדתי, בוקר טוב רמי. בוקר טוב שרון, בוקר טוב. אז מה, יש מה לתת אתם אומרים, תשמיעו אותנו יותר אתם מבקשים, אבל זה לא ממש קורה, זה מתסכל אני יכול לתאר לעצמי. נכון מאוד, זה לא רק מתסכל, זה מצער ובאמת חבל. תאמין לי, אני צריך רק להצדיע לדודי הזה שהוא נלחם בשיניים בשביל להביא את המוזיקה של פעם, כן? ולראות שהמוזיקה של פעם הייתה הרבה הרבה יותר טובה והרבה הרבה יותר איכותית, והמילים היו לעניין בכלל. היום, מה שאתה שומע היום זה, מה אגיד לך? כמו במבה. אבל אתה יודע, כנראה שאלה החיים. יש אורחים מוזיקליים בכל התחנות, הם בוחרים את השירים, הם כנראה עושים את שיקולי הרייטינג שלהם. אני מנסה להבין ממך, איך אתה חושב שאפשר לשנות את זה? תשמע, איך אפשר לשנות? אם שלא, שגם הזמרים הוותיקים לא יישארו אדישים, ושיכתבו, ושילחמו, וזה מה שיקרה, תדע לך. רמי הוא דוגמה למישהו שממציא את עצמו מחדש כל פעם. כן? כן, כן, כי עכשיו נגיד הוא יצא בסיבוב הופעות עם דאקלון. לפני שנה וחצי הוא יצא במופע 40 שנה נגיד לצלילי אהוד, למרות שזה יותר מ-40 שנה, וכל פעם הוא מקליט שירים חדשים וממשיך ליצור ולעושה, וזה למעשה מודל כיצד אמן צריך להיות בכל גיל. אבל כאילו יש פער בין האולמות הקטנים, המקומות שבהם מופיעים הרבה ומוכרים כרטיסים, לבין הרדיו בסוף או היוטיוב. נכון. כשאתה מסתכל על הרייטינג של היצירות האלה, אתה כמעט לא רואה מופעים שלהם. לעומת זאת, הם מאוד מצליחים בשטח. נכון, נכון מאוד. וזה עניין של שינוי הזמנים ורשתות חברתיות, וכל אמן צריך להתאים עצמו לזמנים האלה. רמי, אם תיכנס לפייסבוק שלו, אומנם אין עליו ערך בוויקיפדיה, כן, אל תשאל אותי למה, אבל אם תיכנס לפייסבוק שלו, תראה שהבן אדם מפגיז בסרטונים, כאילו של הופעות, זה קידום. והרבה אמנים לא יודעים לעשות את זה, לא יודעים להשתמש בפייסבוק, לא יודעים להשתמש בכלים האלה. דודי, יודעים, מתעצלים, עזוב, יודעים, תאמין, יודעים, זה רק עצלנות, אחי. עצלנות, להתמיד, להיות להתמיד. אם אתה תתמיד, תדע לך, באמת, היה גם, היה לנו כנס בכנסת עם נאוה בוקר, שהיא גם הולכת עכשיו לעשות קצת בלגן ושינויים, ולהקים לנו תחנת רדיו, שישמעו את השירים שלנו. תשמע, צריך להילחם, אין מה לעשות, רק להילחם. יפה. רמי, אולי נזמין אותך עם החבר'ה קצת לנגן פה איזה בוקר בקרוב, מה אתה אומר? למה לא, בכיף, תשמע, הנה ביום שישי הקרוב. נגמר לנו הזמן, תגיד איפה מהר?
איפה? איפה מתארחים ביום שישי? ביום שישי ברשת ג' באגן הים התיכון. עזוב, תבוא לפריים לוקיישן, זה לא... בוא. לא, אני אבוא, תשמע, אני לא מזזה באף מקום. אני יודע, גם אני לא, זה היה בצחוק. אבל אנחנו נקבע משהו, אני מבטיח, בסדר? נתרום את חלקנו כדי לעורר את זה. תודה רבה, יחד עם דודי. חברים, בהצלחה, להתראות. תודה, תודה. אבי יצקוביץ', בתיה זיגדון, יואב אגסי, מיכאל אנקרמן, אורן אשתיבקר, יוסי דודוב, גלי ישראל, רדיו דרום, נשתמע מחר בשמונה. יום טוב, להתראות.